ליד המיקרופון רדו פריזסקו מחיי הקהילה היהודית ברומניה יום השואה מצוין ברומניה ב-9 באוקטובר בכל שנה, החל משנת 2004. אז החליטה הממשלה לקבוע יום לציון השואה ברומניה לאחר קבלת ההצעה מהוועדה הבינלאומית לחיקר השואה ברומניה, בניהולו של חתן פרס נובל לשלום, אלי ויזל, והפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה. ב-9 באוקטובר 1941 התחיל הגירוש בכפייה של האוכלוסייה היהודית המתגוררת בבשר איבר אזורים במזרח ובצפון המדינה עד אז אל טרנסניסטריה, חבל ארץ שהיה בשליטתה של רומניה. לציון יום השואה ברומניה יארגנו פעילויות תרבותיות, סימפוזיונים, שולחנות עגולים ופעולות אחרות באותו נושא כתוב בהחלטת הממשלה משנת 2004. השלטונות המקומיים יעניקו תמיכה מקצועית בארגון הפעילויות לציון יום זה. ב-8 באוקטובר 2009 הוקם אנדרטת השואה ברומניה. הרכב פסלים של האומן פטר יעקובי על שטח הציבורי של בוקרשט של כמעט שלוש דונמים הוקמו חמישה מבנים מצוות זיכרון, מגן דוד, ויה דולורוזה, גלגל הצוענים והעמוד יוזמת הקמת האנדרטה שייכת למשרד התרבות כתוצאה מההמלצות של הוועידה הבינלאומית לחקר השואה ברומניה ייעוץ עם נציגים מהפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה של ועידת ויזל ושל ניצולי השואה הקואליציה הלאומית למודרניזציה של רומניה צ'נמרה אמרה כי היא חיזקה את הייצוג שלה ואת יכולתה לקיים אינטראקציה בינלאומית על ידי שילוב של קורנליו קרביס כסגן נשיא ליחסים עם מדינת ישראל ועם העם היהודי. צ'נמרה היא מבנה לא פורמלי שנועד לתמוך בחברה ובמוסדות הציבוריים. קרביס הוא בעל אזרחות כפולה ישראלית ורומנית ומחובר היטב עם המוסדות והקהילה הפוליטית בישראל, עם הקהילה האקדמית וגם עם ארגונים שמייצגים של העם היהודי. הוא היה קצין בחיל הטייס הישראלי בין השנים 1976 ל-1982, מנכ"ל של כמה חברות גדולות בישראל, אך גם ברומניה בתחום הבנייה, האנרגיה או הגנת הסביבה. על ידי הצטרפותו של מר קרביסו משפחתו מחזקת הקואליציה הלאומית למודרניזציה של רומניה את יכולתה לבנות מחדש יחסים חזקים בין רומניה לבין שותפיה הכלכליים הוותיקים כמו ישראל והעם היהודי. ניסיונו וקשריו של מר קרביס ישמשו לטובת רומניה וישראל לחיזוק שיתוף הפעולה הכלכלי, האקדמי והביטחוני. נעזור גם למדינה הרומנית להחזיר לעצמה את מעמדה כשחקנית חשובה באזור. עם אוכלוסייה רומנית גדולה מאוד, ישראל היא שותפה אסטרטגית עבור שנמרה ואני משוכנע כי מר קרביס יוכל להביא תוצאות חיוביות כאן ובישראל, עובדה שלצ'נמרה יש קשרים טובים מאוד עם המדינות האחרות באזור, אמר נשיא הקואליציה אלכסנדרו קומפנאשו. לו גלרטר הוא אדריכל ישראלי ממוצא רומני מאוד מוערך. החל משנת 2001 הוא חוזר לעיתים תכופות לרומניה ומחלק את זמן עבודתו בין ירושלים ובבוקריסט. מזמין אתכם להאזין לחלק האחרון של הראיון שמר גלרטר העניק לעמיתנו ברדיו רומניה בינלאומי, גבריאל סוננפלד. הרעיון של המפגש הישראלי-פלסטיני והתערבות אדריכלים גדולים מכל העולם, כן? מצאתי שותף, אדריכל אמריקאי, מייקל סורקין, איש מה שנקרא, ליברלי ממנהטן, עם קשרים מפה עד הודעה חדשה בניו יורק ומנהטן, והאיש תפס את הרעיון, חשב שזה רעיון מעניין, והשיג... ההתערבות או שיתוף של רוקפלר פונדיישן ושהעמיד לנו כמקום מפגש בסיפור הזה את המקום שלהם בבלאג'ו. בלאג'ו זה על אגם קוומו, לא רחוק ממילאנו, ומקום מאוד יפה. ומייקל סורקין דאג להזמין אנשי רוח ערבים, ישראלים יהודים, איטלקים מכמה מדינות. להיכנס ולדון על ירושלים, וכל אחד היה אמור לתרום או עבודה או, או, או נאום או תפיסת עולם וכולי, ואז אני חשבתי לנכון לעשות סרט, והסרט הזה זה למעשה הסרט שמדבר דרך העבודות שלי על המרחב היהודי, מה שאני קראתי לזה מרחב יהודי, שהוא במובן מסוים מרחב משותף ומאוד דומה. של העם שלנו ושל העם הערבי, והצעתי כאפשרות של מפגש בינינו ובינם בתוך המרחב המשותף הזה, וציפיתי הבנה ולקבלה יפה של מה שאני עשיתי. הופתעתי, הופתעתי, לראות שרחוק מלקבל ברכות על העבודה שלי ולראות שהצד השני מתרגש ממה שעשיתי, אז בדיוק היה ההפך. כלומר, ראיתי את השנאה, אלא החוסר, חוסר, חוסר נכונות לקבלה. כמובן אני הצגתי עבודות שלי בירושלים, שמספר פרויקטים מרשימים, והם לא ראו בזה את החיוב, אלא ראו את הכובש היהודי הישראלי שכבש להם את ירושלים. זה, זה הסיפור בקיצור נמרץ. היות ועכשיו אנחנו ערב יום הכיפורים, לוגלרטר אה, נמצא בנכר, אני רק יכול לחשוב על אופן שבו אנחנו נבקש את הסליחות ביחד על כל מה שלא הזדמן לנו לעשות, אבל זאת הזדמנות לשאול את אה, מרגלרטר מה ואיך הוא רואה את שהותו מצד אחד אה, במשרדו בירושלים ממשיך לקבל עבודות, עבודות מעניינות רבות ומלאות אינטרס למאזינינו, במיוחד אלה ששוהים בירושלים, מצד אחד, מהצד השני הוא מבקר בבוקרשט, הוא משתתף באירועים חברתיים כאן, הוא נדרש על ידי כל מיני מעגלים של אנשים שמנסים ללמוד מהפילוסופיה שלו את מה שיש לו לומר. אז לפני שנגיד לכולכם, אמנם תאזינו לזה הרבה אחר כך, אבל חתימה טובה ושנה טובה באותה הזדמנות, אבקש מלואו לומר לנו כמה מילים על ההתפלגות הנפשית שלו בין שתי המקומות האלה, ירושלים ובוקרשט. טוב, זה ניסיון שהתחלת אותו בתחילת שנות האלפיים. שבצורה מסוימת חזרתי לעיר הולדותי, אפשר להגיד, המקום שאני נולדתי פה ולמדתי פה ורכשתי את המקצוע והייתי אז מאוד קשור אליו ואני ככה רצה גורל שאני שייך למשפחה שעשתה רבות לטובת רומניה, מספר דורות. איכשהו אני אמרתי לעצמי, אולי אין אפשר לחיות במקביל פה ובארץ. כמובן הטכנולוגיה היום מאפשרת את זה. אני יכול לנהל את המשרד שלי ואת העבודות שלי מרחוק, מפה לשם, משם לפה. המטוס הוא רק שעתיים וחצי. ובאמת הצלחתי לעשות גם פה מספר עבודות מעניינות, אבל הדבר החשוב יותר, שהצלחתי לקשור שוב את הקשרים של ידידות, למצוא את החברים שלי פה ולמצוא את הבית שנולדתי פה, ואני היום חי בו, כאילו לא קרה כלום. כשאני נמצא פה איכשהו ישראל זה מין חלום רחוק, כשאני נמצא בישראל, רומניה זה מין חלום רחוק. אני משחק עם מה שנקרא את הפרללה 45 ופרללה כמה? 40 בערך, כמה זה... משחק אותה צפונה ודרומה. תודה רבה, לו. עוד פעם שנה טובה וגמר חתימה טובה, דבר שאני מאחל גם לכל מאזינינו היכן שתהיו. כל טוב.